טוב, אז היי. היום אני וצ'ומפי נלמד אתכם איך עושים מידע בסיסי בכלבים. נתחיל עם פקודת השב, אחר כך נעבור לפקודת הישאר במקום, אחר כך ארצה, ואז אפ, קפוץ. אם יש לכם משהו לא ברור, תכתבו לי פה למטה בתגובות. די צ'ומפי. אם אתם רוצים ללמד את הכלב שלכם משהו חדש, נגיד הכלב שלכם הוא לא ממושמע, עושה צרכים בבית שהוא נובח כל הזמן ואתם רוצים להרגיע אותו, או סתם עוד פקודות שאתם רוצים ללמד את הכלב שלכם ולא מצליחים, תרשמו לי פה למטה ואני אשמח להגיד לכם איך עושים את זה ולעזור בכל מה שאני יודעת. טוב, אז קודם כל פקודת השב. צ'ומפי, קום בובי, קום. יופי, שקט, די. הוא מתחרפן מנביחות שזה משהו. רגע, לא אמרתי לכם. חשוב בפעם הראשונה שאתם מנסים ללמד את הכלב שלכם משהו חדש, לא משהו שיודע משהו חדש, להיעזר ברצועה. הנה הוא קשור עכשיו. אחר כך אני אראה לכם גם איך עושים את זה בלי רצועה. להיעזר ברצועה, כי אז הוא פשוט לא מרוסן אליכם ובורח. אז קבוע תושב. כשהכלב עומד, לוקחים את החלק האחורי של הגוף שלו ומורידים אותו למטה, עד שהוא מגיע למצב כזה של ישיבה. כשהוא כבר יושב, אתם אומרים לו, צ'ומפי, שב. ואז כל הכבוד, ונותנים את החטיף בטון חיובי. אז כן, צ'ומפי שב. כל הכבוד. אומרים את השב כפקודה, וכל הכבוד בטון חיובי, ומלטפים אותו ונותנים לו אוכל. אני ממליצה לכם בהתחלה ללטף אותו וללמד אותו שאם הוא עושה משהו טוב מלטפים אותו ולא נותנים לו חטיפים. כי הוא יישב רק אם הוא יקבל חטיף בפעמים הבאות. טוב, אז עכשיו את פקודת הישאר במקום. זו פקודה שהיא ממש חשובה ללמד כלב לפי דעתי. צ'ומפי, אני אראה לכם קודם כל איך זה עובד. צ'ומפי שב. עכשיו הוא לא יקשיב כי הוא שמע נביחות. שב. כל הכבוד. צ'ומפי, תישאר במקום. בואו נלך. יפה, ובואו נחזור, נראה אם הוא נשאר במקום. הנה, כל הכבוד. איך עושים את זה בעצם? זה ממש פשוט. גם אחר כך שאתם חוזרים, הכלב מקשקש בזנב ושמח כי חזרתם. הוא קופץ עליכם כמו שאתם רואים. ואתם חייבים לקבל אותו בחיבוקים ובכל הכבוד, כלב טוב, כל הכבוד, כדי שידע שעושה משהו ממש ממש טוב. איך בעצם גורמים לו להישאר במקום? אומרים לו שב צ'ומפי שב. כל הכבוד, ונותנים לו חטיף על זה שהוא ישב. עכשיו אתם אומרים לו, צ'ומפי תישאר במקום. כל תזוזה הכי קטנה שהוא עושה, אסור. תישאר במקום, אם הוא זז, אסור. טוב. ואז אתם חוזרים אליו. לא נשאר במקום? למה צ'ומפי? לא ככה עושים, אסור. נשאר במקום? כל הכבוד, כלב טוב, כל הכבוד. גאים בך פה. פקודת הארצה. קודם כל, כדי שהכלב ידע ארצה, הוא חייב לדעת לעשות את פקודת השב. זה נוגע למצב של ישיבה. צ'ומפי, ארצה. כל הכבוד. אז איך בעצם מלמדים את פקודת הארצה? זו פקודה חשובה. היא גם ממש פשוטה לדעתי. קום. כל הכבוד. צ'ומפי. שב. רגע, הוא מריח משהו, לא יודעת. די. שב בואי. יופי, עכשיו אתם לוקחים את שתי הרגליים שלו ככה, מורידים אותם למטה, אומרים ארצה, וכל הכבוד, כלב טוב. מתרגלים איתו את זה המון פעמים. שב בוטי, שב. יופי. לוקחים את הרגליים שלו, אל תיתן לי אותה. ושהוא נותן. אומרים לו, ארצה, כל הכבוד, כלב טוב. כל הכבוד. ונותנים לו לטופים חמים כאלה, רחבים.
לא, כלב טוב, כן. שופים ככה על כל הגוף, מורחים אותם. כי הוא אוהב הכי ככה. כל הכבוד. אוקיי, זה הקצר עכשיו, פקודת האפ. זה אני ממליצה להתחיל ללמד עם אוכל, כי אני חושבת שזה קצת יהיה לכם קשה בלי זה. צ'ומפי, קום, קום. יופי. בוא. בוא. אפ. אני לא חושבת גם שהוא יעשה את זה כל כך בלי אוכל, כי... צ'ומפי! בוא, בוא אפ. לא רוצה? בוא. אפ. הנה, כל הכבוד. רד למטה. יפה, בוא. מסכן שיגעתי אותו. הכל בשביל הסרט הבא. צ'ומפי. אפ. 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 כל הכבוד. איך עושים את זה בעצם? זה ממש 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 פשוט, אם לא הכי פשוט מכל התרגילים שהראיתי לכם היום. אתם לוקחים אוכל, שמים לו את זה מעל האף, נותנים לו להריח, ואז כשאתם מעלים את זה למעלה, הדבר הראשון שהכלב עושה זה קופץ, כי הוא רוצה את זה ויודע שזה שלו. אז הוא קופץ, ואז כשהוא קופץ אתם משלבים את המילה אפ, וכשהוא קופץ, כלב טוב, כל הכבוד. אני חושבת שהדבר שהכי צריך לשפר את הכלב, אם אתם מצליחים כאילו, בואו נעשה כאילו את מה שעשינו בדרגות קושי. הכי קשה ללמד, והכי קשה בשביל הכלב, צ'ומפי, זה יישאר במקום. למה? בגלל ארצה. יופי. בגלל שישאר במקום, זה פקודה בוא נגיד כלב, אין לו סבלנות לשבת ולחכות שהבעלים שלו יחזרו ואז לשבת ככה ולהישאר במקום. אז אם הוא עושה את זה, באמת שפרו אותו ותגידו לו, כל הכבוד כלב טוב, גאים לך, אוהבים אותך כלב טוב, כל הכבוד, כל הכבוד. אם הוא לא עושה את זה, לא. למה? אמרנו לך להישאר במקום, בבקשה תעשה את זה, כלב רע אפשר להגיד, אבל הוא רק לומד מזה. זה לא שעכשיו הוא ייפגע לנצח ולא יאהב אתכם. זה דבר שהוא רק לומד מזה. הדבר השני הכי קשה במה שעמדנו היום זה ההרצאה. כי לפעמים הכלב מתנגד לזה שאתם לוקחים לו את הרגליים ומורידים לו אותם למטה. אז אם אתם מצליחים גם את ההרצאה, באמת שפו. הדבר השלישי הכי קשה היום זה שב. כי גם לא תמיד הכלב נותן לכם להוריד לו את החלק הזה ובעצם שיהפוך למצב ישיבה, כי אם נגיד הוא מתרכז עכשיו באיזה משהו, אין מצב שבעולם שהוא ייתן לכם להוריד את זה. אם הצלחתם, באמת כל הכבוד. והדבר הכי קל זה אפ, בגלל מה אתם עושים באפ? נותנים לו חטיף והוא קופץ. ואז אומרים לו אפ, כל הכבוד. אז ספרו לי איך התקדמתם, איך הצלחתם. ספרו לי אם נהניתם, אם למדתם. תגידו לי מה היה קשה ואתם רוצים להבין יותר טוב. בוא. וספרו לי עוד מה אתם רוצים שאני עוד ילמד. ורגע, בדיוק לפני שאנחנו מסיימים, אני אוריד לו את הרצועה ותראו איך הוא עושה את זה גם בלעדיה. הכלב מרגיש פתאום משוחרר בלי רצועה, כי הוא לא רצה את הרצועה הזאת. עכשיו בעצם, צ'ומפי, שב. בוצ'י, שב. בוצ'י, שב. צ'ומפי. אין לנו פוקס, הוא רוצה לתת החוץ ואני חושבת. וגם הנביחות האלה. שב. יופי, ארצה. כל הכבוד. צ'ומפי, תישאר במקום. תראו, זה כלב קטן, ואיך אפשר ללמד גם כלב כזה קטן. צ'ומפי, תישאר במקום בואי. בואו נלך. אוקיי, בואו נחזור. כל הכבוד, כל הכבוד, כלב טוב. כל הכבוד. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד. טוב, בוא. בוא, קום. אפ. אפ. יופי. אפ. אפ. יופי. מקווים שנהנתם, שלמדתם. אנחנו בטוח נהנינו. זכרו, תרשמו פה מה היה קשה לכם ואתם רוצים לעשות. תרשמו איך התקדמתם עם הכלב שלכם.
ותרשמו גם אם יש לכם דברים שאתם רוצים שאני אלמד ולא ציינתי פה, תרשמו אם יש לכם בעיה עם הכלב שאתם רוצים שאלה שאתם רוצים שאני אענה לכם עליה. נשמח לענות על כל שאלה, אפילו בסרטון שימשך 5 דקות כדי שתבינו אפילו יותר. טוב, אז ביי.